דרמה מסוג אחר על מגרש הכדורסל, אלון ויינשטוק הוא צלם קבוצת הפועל ירושלים, קיבל על הפרקט דום לב. למרבה המזל במקום היה פרמדיק ומכשיר דפיברילטור מפעם שהצילו את חייו. עם התמונות כתבנו יואב אבן. שלום אלון, שלום. פעם ראשונה שלך פה, מאז שהתמוטטת לפני שבועיים וחצי? מרגש, בוא אני אראה לך איפה זה היה. בואו נלך לרגע הזה במצלמות ההבטחה. הנה אלון ויינשטוק, הצלם של קבוצת הכדורסל הפועל ירושלים, נכנס להיכל שלמה זמן קצר לפני המשחק נגד הקבוצה המארחת, הפועל תל אביב. פתאום אני מרגיש חרחורת איומה בדיוק כשאני מגיע לפה, ואני נשען על העמודים, ואני אומר, אני לא מרגיש טוב. הנה הרגע שבו ליבו של אלון, רק בן 53 וללא מחלות רקע, מפסיק לפעום ללא שום הזהרה מוקדמת. בכוחותיו האחרונים ובסיוע המעקה הוא מצליח לעמוד במשך 10 שניות נוספות, ואז מתמוטט. פה למעשה, אתה בדום לב. כן. שאתה יודע מה המשמעות. שאני לא פה? פה למעשה אתה אדם מת, שיש 5 דקות לנסות להציל אותו. 5 דקות הן פרק הזמן שבו אפשר להציל אדם שלקה בדום לב בגלל הפרעת קצב באמצעות מכשיר שנקרא דפיברילטור, מפעם בעברית. למזלו של אלון היה במקום צוות כונן של מדה, הנה גל הפרמדיקית צועדת אליו, חלפו כבר 2 דקות, כלומר נותרו עוד 3 דקות בלבד להציל אותו. הנה, עובדת עליי. יואו. הנה, עכשיו. ראית? היד קפצה קצת. ראיתי. פה יו. זה כנראה הרגע שאתה חוזר לחיים. הדפיברילטור הוא מכשיר שנותן מכות חשמל, והוא הסיכוי היחיד להינצל במקרים של דום לב על רקע הפרעת קצב. מתכונן למתן של חשמלי. כולם להתרחק. בכל דקה שחולפת, הסיכוי להישאר בחיים פוחת בכ10%. אחרי 5 דקות, הסיכוי לשרוד בלי נזק מוחי משמעותי הוא אפסי. אתה פגשת את גל הפרמדיקית שהצילה אותך? לא. אתה רוצה לחכות 5 דקות ואז אולי לפגוש אותה? נביא לך לשתות בינתיים משהו? כן. אחרי מנוחה קצרה וכוס מים, הנה המפגש של אלון עם גל הפרמדיקית של מדה שהצילה אותו, רק בת 23 אבל ניהלה את האירוע בקור רוח מרשים, בהתחשב בכך שכ-750 האוהדים שנכחו במקום צפו בה. בשלומך. היא עשתה את זה כל כך טוב ומדויק, שאלון חזר להכרה תוך כדי ההחייאה ולא מאוחר יותר בבית החולים, עניין נדיר מאוד. ואז לאחר דקה וחצי, זה ממש מתועד במוניטור, הוא ממש התחיל לצעוק, איה, איה, די, תפסיקו. במדינת ישראל יש אלפי דפיברילטורים שמוצבים במקומות ציבוריים, בין היתר בכ-600 דוכנים של מפעל הפיס. אם מישהו חלילה התמוטט לידכם, במדה יכוונו אתכם למכשיר הקרוב ביותר כדי שתוכלו להשתמש בו, ההפעלה היא פשוטה מאוד, ברגע שמדליקים אותו, המכשיר נותן הוראות בעברית. אם לא יהיה דפיברילטור, אז אנשים ימשיכו לעשות עיסויים, אבל לאט לאט גם זה יפסיק לעזור, וברוב המקרים הבן אדם ימות. היום מציינים בישראל את יום העלאת המודעות לחשיבות הדפיברילטורים הציבוריים, ביוזמת מיזם שמים לב של ליהי קורן ובשיתוף מדה, מפעל הפיס, מרכז השלטון המקומי, ואפליקציית איפה דפי שמאפשרת להתעדכן על מיקומם של הדפיברילטורים הקרובים אליכם. מפה כשפינו אותך, אחרי שמדה הצליחו להחזיר לך דופק, כולם מחאו כפיים. אתה רוצה לראות את זה? אז לסיום, זכרו, אם מישהו מתמוטט לידכם חייגו דחוף 101 למדה, הם יכוונו אתכם לדפיברילטור הקרוב ביותר, ההפעלה היא פשוטה מאוד, ואתם תוכלו להציל חיים. כן, הפועל תל אביב, זאת הקבוצה שבה זה קרה.